אנחנו מתמודדים ומעל תשעה חודשים שומרים פה על מחבלי הנוחבות שאנסו, רצחו ועשו את כל הזוועות שהיה אי פעם בהיסטוריה. היום קראו ללוחמים לתחקיר, כמו תמיד, תחקיר קטן, והתחקיר הזה התברר כמעצר. שאלו אותם עם הנשקים עליהם ויש להם חפצים חדים, בלי עורך דין, בלי שום זכויות, העלו אותם לניידת. את הנשקים האישיים, האזרחים שלהם, גם לקחו להם, והדבר הזה מתאסף לתקופה ארוכה שהלוחמים שלנו כל היום מקבלים התנכלויות מהמשטרה הצבאית, מהפרקליטות וממי לא. מדובר בלוחמים מטובי בינינו, שבסך הכל שמרו ועשו מילואים ושמרו על מחבלי הנוחבות, ואותם עצרו היום. תשעה לוחמים שעצרו אותם היום.